קצר והמלאכה מרובה. מבלי לזלזל חלילה בעבודתם החשובה של אלו העוסקים במדעי החיים או המחשב, זהו הפציינט שלנו שנמצא על שולחן הניתוחים ומצבו אינו מזהיר. החברה הישראלית מצויה במצוקה. היא שסועה, מבולבלת ומפוחדת. היא מצויה במשבר זהות, בינה ובין עצמה, בין חבריה ובינה ובין סביבתה. היא שותפה לאתגרי החברה האנושית כולה ומחזיקה בכמה אתגרים ייחודיים משל עצמה. היא חוששת מן העתיד לבוא, אך מתקדמת לקראתו בצעדי ענק. היא יודעת שהיא זקוקה לשינוי, אך היא אינה יודעת מהו אותו שינוי וכיצד הוא יגיע. וכידוע, כדי לתקן צריך לאבחן. מצויים כאן מעל ל1,000 איש שלפני מספר שנים החליטו שמצבה של החברה בישראל על אוכלוסיותיה וקבוצותיה מעניין אותם וחשוב להם. במהלך השנים שלנו באוניברסיטה שאלנו הרבה מאוד שאלות. מדוע אנחנו כפרטים או כחברה מתנהגים כפי שאנחנו מתנהגים במצבים מסוימים? מדוע אנחנו בוחרים כפי שאנחנו בוחרים ואת מי שאנחנו בוחרים על מנת שייצג אותנו? מדוע אלה שמייצגים אותנו מקבלים החלטות כפי שהם מקבלים וכיצד החלטותיהם משפיעות עלינו? עוד ועוד שאלות. למעשה אנחנו יוצאים משערי האוניברסיטה עם הרבה יותר שאלות מאשר שנכנסנו אליה. וכך בדיוק אנחנו יודעים שתקופתנו כאן השיגה את מטרתה. במציאות של אמיתות מוחלטות, אמירות נחרצות ואיומים קיומיים הנשקפים מכל מסך, אין עוד מושג שמאפשר ואפילו מחייב להטיל ספק. לפקפק, לא לקבל כמובן מאליו את מה שנראה שכבר הוכרע מזמן. צדק אדוארד אבי, סופר ופעיל סביבתי חברתי בארצות הברית במאה שעברה, שאמר, Society is like a stew. If you don't stir it up every once in a while, then a layer of scum floats to the top. צברנו ידע רב בין כותלי הבניינים האלה, וידע לא מבוטל במדשאותיהם. אין עוד תקופה כזאת ואין עוד מקום שמספק לך את אחד המוצרים הנכחדים ביותר בימינו, הזמן. זמן לחשוב, להעמיק, לקרוא, להתווכח, להתייעץ, לטעות, לגבש דעה ולהתחרט. אנו מוקירי תודה על כך וללא ספק נתגעגע. בכלים שרכשנו כאן ובראשם מזמל הניתוחים של מדעי החברה, השפה והתקשורת, נעשה שימוש לשארית חיינו. הגענו בשערי האוניברסיטה עם הרבה רצון, ואנחנו יוצאים מכאן גם עם לא מעט יכולת. אני אופטימית לגבי הפציינטית שלנו, שבעזרתנו תתחזק ותהפוך לחברה בריאה, שוויונית, צודקת וסבלנית יותר, לנו ולאלה שיבואו אחרינו. כל מה שצריך זה לערבב את התבשיל. תודה על כל אלו ועוד הרבה יותר, עוד נתראה.